כל הבעיה מתחילה מזה שאנחנו לא רוצים. אם אנחנו נרצה, רבותיי, הכל קטן עלינו. דעו לכם, רבותיי, הכל קטן עלינו. אנחנו יכולים להצליח בכל דבר ועניין. אתם יודעים כמה אנשים עושים היום דברים שהם בחיים לא האמינו שהם יכולים לעשות אותם? בחיים! בחלומות הכי רחוקים שלהם. אתם יודעים כמה אנשים היום שהם בני תורה שלא האמינו בחיים שלהם, שהם יהיו אפילו דתיים? והיום הוא בן תורה, הוא האמין פעם שהוא יברך כולל, תמיד יושב, לומד טור, שולחן ערוך, הלכות. איפה הוא ואיפה זה? אח שלי, הכל יכול להיות. כמה רצון יש לך? כמה אהבה יש לך לעניין? כמה תפילה יש לך? הכל יכול להיפתח. שום דבר הוא לא בגדר בלתי אפשרי. כלום, תדעו לכם, כלום. כל מה שאתה רואה בעולם, אין בלתי אפשרי. יש אחד שלא רוצה. אם אתה רוצה, זה כבר אפשרי. בטחת רצון, רצון אותיות צינור, אומר הזוהר הקדוש. מה הצינור המוביל הכי גדול? זה הרצון שלך. תגלה רצון, תן תפילה, תתאמץ, תראה ישועה. אנחנו לא מבינים כלום. תדעו לכם, רבותיי, אנחנו לא מבינים כלום. עשיית המשכן היא כדי להשרות שכינתו של הקדוש ברוך הוא בתוכנו. אתה יכול להאמין על עצמך, להגיד לעצמך, אני לא רואה את עצמי בחיים שאני אצליח להיות ירא שמיים. זה בדיוק כמו עשיית משכן. אני בן אדם גס. גם הם היו אנשים גסים בעשיית המשכן, אבל הם רצו, הם עשו והם נהיו. רבותיי, והם עלו ונתעלו והגיעו למדרגות כאלה שבידיים שלהם נבנה ביתו של השם יתברך. אבל אני אומר כאן משהו יותר גדול. אתה יכול לעשות את המשכן בתוך הלב שלך, בלבבי משכן אבנה. להפוך את הלב שלי למשכנו של מי שאמר והעולם המקור השראת שכינה. ברצון שלי. באותה השראת שכינה, רבותיי, שאני מקבל שבת. בשבת אנחנו נקרא על, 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 על מעשה, על מעניין השבת, והקל משה את כל הדת, הספר משה ציווה השם לעשות אותם ששת ימים תעשה מלאכה. והם שמיע לכם קודש שבת, שבתון לאדוני, כל עושה בו מלאכה יומת. כמה מעלת השבת, כמה היא מרוממת את האדם, כמה היא מעלה אותו למעלה, כמה היא בונה את הגוף הזה לעשות, היא עושה אותך מישהו אחר. אינו דומה מאור פניו של אדם, בא על התורים, פרשת שבוע כותב, סוף פרשה קודמת, איך מסתיימת? מה כתוב שם? שמשה רבנו קרן אור פני משה, ולא יכלו, ויראו מגשת אליו כי קרן אור פניו. ויתן משה על פניו מסווה. אומר בעל התורים, למה זה נסמך בדיוק לפרשות ויקהל? לומר לך שאינו דומה מאור פניו של אדם בשבת, למאור פניו של אדם ביום חול. גם לך יש הארת פנים בשבת. אתה נראה אחר. הקדושה שורה על פניו של אדם ביום שבת. כמה? כמה שאתה הכנת את עצמך. שאמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת. אתה עושה את השבת. אתה איך שאתה בא אליה, כך, כמה שמו שאתה מציג את עצמך אליה, היא מציגה את עצמה אליך. הצגת את עצמך לשבת. עם הרבה קדושה? אני אומר לך עם הרבה קדושה. פחות, פחות. כמו שהכנת, זה מה שתכוון. כגודל ההכנה, כך גודל הקבלה. שבת נקראת קלה. ואנחנו החתן שלה. כמו שאומר המדרש, כשבריאת העולם, כל יום ויום היה לו בן זוג. ליום ראשון הבן זוג שלו זה יום שני. ויום שלישי הבן זוג שלו זה יום רביעי. ויום חמישי הבן זוג שלו זה יום שישי. אבל שבת נשארה בלי בן זוג. שאלת הקשבוך, בונו שלה, איפה בן זוג שלי? מה, אני אשאר רווקה? מה הייתי? מה לה קשבוך בן זוג שלך? שזה עם ישראל? עם ישראל, שזה אנחנו אומרים לך דודי לקראת קלה. פני שבת נקבל, אז זה הקלה שלנו ואנחנו החתן. איך מקבלים פני קלה? אוהו, מתכוננים.